והדף שלי היה מפוצץ בקרמים שהבטיחו להעלים את האקנה. אבל אני אהיה איתך כנה, זה לא באמת עזר, וחלקם אפילו החמירו את המצב. ותני לי לנחש, בטח גם את רכשת את ערכת האקנה במאות שקלים, עם הבטחה שזה מה שסוף סוף יפתור אותך מהדבר הזה. והקשבת לכל מיני המלצות מהאונליין או מחברות לרכוש מוצר כזה או אחר, ואחרי כמה גיוצים נחמדים באשראי, את נשארת באותו המצב. ושוב מצאת את עצמך מתוסכלת מול המראה. אני הייתי שם, עד שלא היה לי פתרון אחר מאשר לקחת את השליטה לידיים שלי. ואחרי שעזרתי לעצמי ולמטופלות שלי לצאת מהבית בלי איפור ובלי מחשבות טורדניות של מסתכלים לי רק על הפצעים, אני יודעת איך לעזור גם לך. ואם יש לך פנים חלקות, מה את עושה פה עדיין? תמשיכי לגלול. אבל אם את עדיין כאן, זה סימן שמה שאת הולכת לשמוע עכשיו הולך לשנות לך את החיים. זה יכול להישמע לך מובן מאליו, אבל אם היית יודעת את הצעדים שהובילו אותך לתוצאה, את כבר מזמן היית עם פנים חלקות. אז, מה הם הצעדים? רק מי שמכיר את האור שלך היטב, וזה המקצוע שלו, יוכל להגיד לך באמת. כי לכל אחד יש מאפייני אור שונים, ומה שמתאים לחברה שלך לא בהכרח יעזור גם לך. אז אם את מוכנה לפגוש איש מקצוע שיעזור לך להבין את הצעדים הנכונים עבורך, אני מזמינה אותך להתרשם מהתוצאות של המטופלות שלי. ואם תרגישי שיש בינינו קליק, את יכולה גם להשאיר פרטים באתר, ואני אחזור אלייך בהקדם.